שינוי ניתנו על הרכבות. תחנות קיסריה, נתניה ובית יהושע תהיה מסגורות. מומלץ להתעדכן במידע המלא, באתר האינטרנט ובאפליקציה. תנועת הרכבות תחודש ביום ראשון, ראשון בדצמבר, בשעה 5:00 AM. אנו מתנצלים אי הנוחות הזמנית ומודים לכם על הסבלנות. הרכבת תעצור בתחנות תל אביב ההגנה, תל אביב השלום, תל אביב סבידור מרכז, תל אביב האוניברסיטה, בנימינה, חיפה חוף הכרמל, חיפה בת גלים, חיפה מרכז השכונה, לב המפרץ, קריית מוצקין, עכו ונהריה. תודה ונסיעה נעימה. The train to Nahariya will leave from platform 2. The train will stop at the following stations: Tel Aviv Ahagana, Tel Aviv Shalom, Tel Aviv Sabidor Center, Tel Aviv University, Binyamina. אני רוצה להגיד לך,